מביני העניין סיפרו לכם שאין בזה כסף, ושיש איזה כמה כוכבים בארץ שהם עושים את רוב הפרסומות, ושצריך קומבינות בשביל להשתלב בתעשייה. אם אתה לא מכיר אנשים, אהבו אותך, חבל על הזמן. מילאו לכם את הראש. ואז מגיע מישהו ואומר, רגע, תקשיב, יש פה ידע חדש, שאם תדע אותו, גם אתה וגם את, תוכלו להרוויח כסף מהקול שלכם ולהשתלב בתעשייה הזאת, בתעשיית הפרסום, הרדיו והתקשורת. אבל הקול שלכם מלאה, ולידע החדש הזה אין דרך להיכנס. אני מזמין אתכם רגע לשים בצד את כל מה שסיפרו לכם, את כל מה שאתם חושבים שידעתם על עולם הקריינות, הרדיו והתקשורת, ולבוא להיחשף לידע חדש, שיראה גם לכם איך אתם יכולים להתחיל להרוויח כסף מהקול שלכם, ולא קצת כסף. איך גם אתם יכולים להתחיל להשתלב ברדיו, בעולם הפרסום, התקשורת, הפודקאסט. לחצו עכשיו כאן למטה, ורשמו לכנס הקרוב. אני מבטיח לחשוף בפניכם את כל הידע והכלים שאתם צריכים בשביל להתחיל לעשות כסף מהקול שלכם.